אתמול ישבתי וחשבתי. ניסיתי לכתוב משהו שיסכם אותך בצורה הכי יפה שיש. אבל איך אפשר לסכם משהו שלא נגמר? איך אפשר לסכם חיים שלמים? אומרים שיש ארבע שלבים לאבל. הראשון, הכחשה, השני, כעס, השלישי, ניקוח, והרביעי, דיכאון. אני חושבת שאני בשלב הראשון. כי איך אפשר להבין שלא תחזור? איך אפשר להבין את כמות האכזריות? איך אפשר לתפוס שאני כרגע מדברת עליך בלשון עבר? או שאולי אני בשלב השני כי אני כועסת. כי אני כועסת על המצב, כועסת על העולם, כועסת שמכולם זה אתה. בשלב השלישי הייתי מהרגע הראשון, כי הייתי נותנת הכל בשביל עוד חמש דקות איתך. נותנת מעל ומעבר בשביל רק עוד פעם אחת. רק עוד פעם אחת שתיכנס לבית של סבתא עם החיוך שלך שאיר את החדר ותבוא לחבק אותי ולשאול לשלומי. ולשלב האחרון כבר הגעתי, אבל אני עוד מכחישה. מכחישה שהלכת, אבל בזמנית שבורה ומנסה לעשות. עומר, בן דוד יקר ואהוב שלי. העולם שלי מתחלק לשלבים. העולם איתך והעולם בלעדיך, אבל אני עוד לא יודע. אני עוד לא יודע איך תמשיכים לחיות בו, שאתה לא איתן. מבטיח לנסות ולזכור איתך כל רגע ורגע. לזכור את הלב הרחב שלך, את האכפתיות והאהבה האינסופית שהיית ידוע בה. מה שנותר לי להגיד לך זה שאני מעריץ את הדרך שלך. ולא רק אני, כל עם ישראל מצדיע וגאה בך, גיבור ישראל שלנו. תמיד היה לי ברור שכולם ישמעו אליך, אבל לא חשבתי שזה יהיה בדרך כזאת. אני רוצה להגיד לך תודה, תודה ששמרת עלינו. סליחה שלא היה מי שישמור עליך. מצטער שלא יצא לנו להיפרד כמו שצריך. השארת אותי עם לב שבור ואני עדיין אוספת הרסיסים. תמיד היינו 16 בני דודים ולנו צריך להישאר את הפצע של העולם לא יחלים. תודה על מי שהיית, אזכור אותך תמיד, נוח על משכבך בשלום, יהי זכרך ברוך. עומר, ילד יפה שלי. הקדוש ברוך הוא נתן לי אותך לפני 21 שנים. 6 שנים חיכינו וציפינו לך, הסבלנות השתלמה. קיבלנו ילד יפה תואר, שיער חלק ושתני, וחיוך נצחי מרוח על פניו. ילד שכולו אהבה ונחת, אוהב ואהוב על הבריות. ילד עם שמחת חיים, מכבד את כל הסובבים אותו ותמיד תמיד ראשון לעזור. ילד שלי, היית לנו בן אכפתי ועוזר, רגיש ויודע להגיד את המילה הנכונה בזמן הנכון. מסרבת להאמין שבמקום ברכה לשחרור מצה"ל, אני מחפשת מילים לסכם את תקופת חייך. ולבטא את המקום שלך בלב שלי, של אבא ושל יגל. אני מצטערת, עומר שלי, אבל אני לא יודעת לעשות זאת. בחלומות השחורים שלי לא חשבתי להגיע לעת הזאת. עומר, ילד יפה שלי, תן לנו כוחות לדעת איך להמשיך הלאה. בורא עולם, סבא רפי וסבא שלום, תשמרו לי על הילד. שמרתי עליו כל חיי, וכולי תקווה שלא טעיתי בדרך, שלא הכאבתי לך עומר שלי, שלא ציירתי אותך ושלא החזמתי אותך. השתדלתי, ואם טעיתי יפה שלי, אני מצטערת ומבקשת סליחה. אוהבת אותך המון לנצח, לנצח תהיה ילד שלי.